אומר לו, יצחק מברך את יעקב, ברכות שדיים ורחם. אתם יודעים שברכות שדיים, שדיים זה משהו להעניק ולתת. והרחם, למה הרחם של האישה נקרא רחם? זה הרחמים שמשם נולדנו. הקדוש ברוך הוא חייב לעבור לכיסא רחמים. הוא יושב בכיסא דין. אתה צריך להעביר אותו לכיסא רחמים. מתי אתה יכול לעשות את זה? בראש חודש, בהר ציון, אצלו בבית, בדלת. אם אתם מגיעים ובאים עם הנשמה היתרה שבכם, כי בראש חודש המעלה שלו יותר גדולה משבת, יותר גדולה מכל החגים. אנשים לא יודעים, הסתירו לכם את זה, אבל הנה חיים מגלה לכם, שבראש חודש זה שיא השיאים של הכוחות, גם שלך וגם שלך בעצמך. ולכן שאתה עולה לשער השמיים, ועולה, ומגיעים, ומבשלים, ומביאים, וקונים, ונותנים, ושמחים, אפילו תהיו שם 10 דקות, שעה, שעתיים, תשאירו, תדברו, תישאו תפילה, תיכנסו, תקראו בתהילים. אתם מעבירים את הדיין הגדול מכולם, מדין לרחמים, מדין לרחמים. ואתה צריך לבקש, אבא, שב, תרחם עלינו. אנחנו רק יכולים לזעוק ולבכות ולהוריד דמעות, כי כתוב שדאין שער שעומד מול הדמעות, שום שער לא יעמוד נגדו. וזה לא משנה, עד שתהיה גבר בגברים ואישה שבנשים. יותר מהשבת, אמרתי את זה לא פעם אחת. ולכן צריכים להבין. אלו הזמנים, אלו הימים, אנחנו נמצאים בתקופה שלא תחזור. שכל יום ויום מתווסף פה יותר ניסיון, יותר כוחות. ואתם צריכים להיות חלק מהדבר הזה. לפחות אלה שמקשיבים, לפחות אלה שיקשיבו מחר או מחרתיים. ויש פה כמה אנשים שמקשיבים. מי שנבצר ממנו לעלות, ורצה לעלות, אבל נבצר ממנו באמת, זאת אומרת שהוא, או שהוא חלילה נכה, או שיש לו איזו סיבה רצינית. כל אלה שסתם, היה לי קר, היה לי חם, לא היה לי תחבורה, זה לא נחשב. תעלו מהר ציון יום רביעי, שעה 4 להגיע. ברור, חייבים את הרחמים. אנחנו חייבים את הרחמים של הבורא. והרחמים שלו, אתה אומר, אל מלא רחמים. אל תקרא אל מלא רחמים, כמו שהרגילו אותך הרבנות הצבאית על כל חייל שהולך מאיתנו, שהופך לחלל. תבקש עכשיו אל מלא רחמים, בוא תגאל אותנו, בוא תוציא אותנו כבר מהביצה הנוראה הזאת. בוא כבר תקום ותקים אותנו, כי אנחנו בניך. אין לך בנים אחרים. אל תהיו עבד. בנים, תהיו בנים אתם להשם אלוקיכם. תהיו בניו, תבינו מאיפה הגעתם. מה התפקיד שלכם בחיים? אתם לא צריכים לשבת בבתי קפה, ולא בבתי מחלות, ולא בכל מיני שווקים ובקן יוון. אתה צריך לשבת בין חכמים. אתה צריך לשבת ולעשות כרצונו של בורחה.